חיי מוהר"ן או בימי מוהר"נות, שרבי נתן אומר כמה לרבנו היה איסורים על כל מיני צרות שהיו עם מחלות וכל מיני דברים כאלה. ומצד שני ראיתי, אם אני לא טועה, שיחות הר"ן, שרבי נאמר שזה מלאכה גדולה לשמוע צרות של מישהו ולא להיכנס מזה שזה יוריד אותו. עכשיו, שלא שומעים נגיד צרות, אז מצד אחד יש השתתפות עם ה... שאני אשתתף שיהיה אכפת לי, מצד שני זה יכול להוריד, אז צריך לדחות, כאילו איך מה... איך עושים את זה? שאלה צריך, נגיד, אם אדם רואה שזה גורם לו להרגיש לא טוב, צריך לדחות את זה ולא לעשות, לא אכפת לו, ו... שאלה גדולה מאוד. מה נשמע? אני אגיד בקצרה, רק ככה קצת נעריך בזה. זה תמיד אנשים שעוזרים בתחום הנפש לאחרים, שואלים את השאלה איך אנחנו לא ניפול מזה. אז בדרך של רבנו, זה הרבה פעמים היינו מבררים, יצא לי לברר את זה עם זקני ברסלב. הדרך של רבנו זה השלמות, עם מי שזוכה ולשאוף לזה, להגיע לזה, שגם כשאנחנו רואים צרות, תמיד לחפש את הטוב הגנוז בתוך הצרות. זאת אומרת, באיזשהו מקום, לא לבטל את הצער ואת הצרה. עכשיו אם מישהו בא מספר, לא לבטל את זה, כי מישהו בא ומספר את הצער, את הצרה שיש לו. אבל עם כל זה, לא לשכוח שכל הצרות וכל הצער, הכל זה רק סיבות לעליות ולתיקונים ולברכות ושפע גדול מאוד שצריך לרדת לעולם. אז תמיד, היסוד זה תמיד להתחבר עם נקודה של טוב שגנוזה בכל הצרות. זה היסוד. אם זוכרים להתחבר עם הטוב הגנוז בדברים, אחר כך יכולים גם להתמודד עם זה. מה, ולהגיד את הצד השני, או שאיתו רוצה להשתמש? לא, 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 לפעמים אדם לא... לא צריך להגיד. לפעמים תגיד לו, זה לטובה מה שאתה עובר, אז הוא ימות. כן, כן. הוא לא יכול לקבל את זה עכשיו. לא יכול לקבל את זה. אבל אנחנו צריכים לדעת, כן, תמיד צריך לדעת את זה. אבל אם עכשיו אדם לא רואה את זה, לא רואה את הצרה, אז הוא יכול לדחות את זה מהנפש, למרות שכאילו אולי חוסר אכפתיות יוצר, או לא יודע מה. אם הוא רואה שם... שומע הצרות של מישהו, עכשיו הוא עובר הצרות. ואז הוא רואה שהוא מתחיל ליפול בזה, הוא חייב לדחות את זה. הוא חייב, חייב, אז אתה לא יכול... אז מי שעכשיו נפל, לא יכול להתמודד עם זה כרגע. זה לא נקרא חוסר אכפתיות. לא, לא, זה לא, זה לא בגלל חוסר אכפתיות. בגלל שכרגע זה אומר שאין לאדם... אז שניים, אז במקום מדוכא אחד, יהיו שניים. זה לא... הוא יוריד ולא יעלה. אז כל העבודה, היסוד של העבודה זה, זה לא רק בנקודה הזאת, אבל פה זה תמיד לחפש את הטוב הגנוז בכל דבר. אין דבר שאין בו טוב. כל העולם הזה זה הסתרת הטוב, והעבודה שלנו זה תמיד לחפש בכל דבר ובדבר את הטוב. אבל הוא עדיין לא רואה את זה. לא. קודם כל, שאלת שאלה איך מי שעוזר לא ייפול. אנחנו מתייחסים לעוזר. איך לחבר? צריך גם אותו לחבר עם זה, אבל קודם כל אנחנו מדברים על זה שצריך, זה שעוזר, זו הייתה השאלה שלך, נכון? הוא סתם שומע. אתה יודע, אני אספר לכם, אני לא יודע אם סיפרתי לכם, אני לא זוכר אם סיפרתי לך, סיפרתי לך שהשיחה האחרונה שהייתה לי עם אברהם אבוטבול, זה זיכרונו לברכה, כן. אז זה היה כמה ימים לפני הפטירה שלו, באתי לבקר אותו בבית חולים. אז הוא אמר לי, זה היה אחרי ראש השנה. אז אמר לי, הקדוש ברוך הוא בראש השנה הזאת לימד אותי תורה. שאלתי אותו, מה הוא לימד אותך? אז אמר לי, שכל דבר ודבר שאני רואה ושקורה לי, תמיד לחפש את הטוב הגנוז בתוכו. זה היסוד של הכל. מה? את האור הגנוז. בעיה את האור כי טוב. אז באמת אני לא זוכר את הלשון, אבל תמיד לחפש את האור, את הטוב שיש בכל דבר ודבר. זה ממש היסוד של כל האמונה וכל התיקון. עכשיו, ספציפית לגבי השאלה שלך, איך אדם ששומע צרות יכול לא ליפול מזה, על ידי שהוא תמיד, הוא עצמו, עבודה עצמית, לא כרגע מה הוא עושה עם השני, עבודה עצמית שלו, תמיד להתחבר עם הטוב בכל דבר. וברגע שהוא לא יכול להתחבר עם הטוב, זאת אומרת שאתה לא יכול לעסוק עכשיו בבעיה הזאת. אז מה זה נקרא להשתתף בצער השני? מה? להשתתף בצער השני, מה הכל? שאלה, בסדר, שאלה, אבל קודם כל לדעת מה... כן. אז להשתתף בצער שני זה המעשה שהיה עם רבנו בברסלב. שהיה את השריפה הידועה בברסלב, וכולם עברו לגבעה ממול, אז רבנו ישב כל הלילה. כולם היו בצער מאוד גדול, הם ראו איך כל הבתים נשרפים, חצי...
הציק, ברסלב נשרפה. והבן ישב, היה בדבקות מאוד גדולה, ידוע כידוע באותו לילה. במצאי שבת הוא אמר שהוא חייב לעזוב, הוא חייב לעזוב את ברסלב, במהירות. אז הבן אדם הבין שיש פה זה הרבה, הרבה סיבות נסתרות ונעלמות, אבל אחד הסיבות, רבנו אמר לו, לא ראוי, אני בשמחה כל כך גדולה, וכולם בעצבות. לא ראוי שאדם שיהיה בשמחה, יהיה עם אנשים שבעצבות כזאת. מה עומק הדבר? הצדיק רואה עכשיו בא אליו מישהו, הוא יודע שזה לטובה גדולה מאוד, מה שעובר עליו. הוא כבר רואה את השלבים הבאים, ומה יהיה. ההשתתפות שלו בצער של השני, שהשני עדיין לא יודע את זה. לכן, השני חווה צער. ואת הצדיק יודע, הצדיק רואה את הטוב שהולך לצמוח פה. הוא הולך פה לצמוח גאולה. אבל הבן אדם עכשיו שבא ומספר לי לא רואה את זה. הוא עדיין בצמצום, בחושך, וזה נקרא להשתתף בצער שלו. אז איזשהו... מה? איך הוא מרגיש אבל? הוא מרגיש לא, כאילו צער גם? מה? הוא מרגיש צער שלא מוריד אותו? כן, כן, הוא מרגיש צער, כן. אז צריך כאילו, בעקרון התיקון של... זה טוב להרגיש. אתה יודע, לפעמים ההורים, הרבה פעמים, אבא בא והניש את הבן שלו. נתן לו מכה, הניש אותו. עכשיו, למה הוא עשה את זה? זה טובת הבן, הוא יודע שזה טובת הבן. הוא עשה את זה בשיקול דעת, הוא יודע. זה בדיוק באמת מה שהיה צריך לעשות. אתה יודע כמה פעמים באו האבות וסיפרו לי, אתה יודע, אני יודע שהייתי צריך להניש אותו. אתה יודע, לא היה לי מנוחה, אני סבלתי יותר ממנו. הוא לא יודע כמה אני סבלתי, אז זה שהייתי צריך להניש אותו. אז זאת אומרת ככה, באמת העונש היה נכון ובמקום. וזה היה מעשה אמיתי לעשות את זה. והאבא גם רואה שזה רק טובה תצמח מפה. ועם כל זה, ברגע שהוא אוהב את הבן שלו, זה שהבן שלו לא רואה עדיין את הטוב, ועכשיו הוא בצער, אבא מרגיש את כל הצער הזה. אז מפה נלמד גם על בין חברים, בין נשמות. השלמות שהאדם ירגיש צער שלא יפיל אותו, השלמות כאילו שהאדם כן ירגיש את הצער אבל שלא יפיל אותו. בדיוק, כן, כן. ומה הצער? אני יודע שזה טוב, זה הולך לגדול, להיות מפה טוב גדול, אז למה להיות בצער? מכיוון שהוא בצער, הוא עוד לא רואה את הטוב הגנוז פה.